فتح ربيع العزار وأمر وهي مسفر بني إسرائيل كحول اليوم أشر لا يمد ولا يسفر حول اليوم אתה יכול לספור אותו? חופן תיקח חופן ביד, אתה יודע. הזוהר הקדוש עושה השוואה. הוא אומר דבר נפלא. מהו כחול הים? בשני אופנים. אחד, כחול הים. למה? לפי שהים, כאשר יתרוממו גליו בזעף וברוגז, וינון גליל סלחן לשתפה הרמה. פעם לא הייתה יבשה, היה כל מים, כל העולם היה מים. עד שבורא העולם גבלו. שם גבול. עשה לו גבול. ואז עשה יבשה, חלק. והם רוצים לחזור, מה הם רוצים לחזור? על ימים יסדה. אומרים, ובשוב הים לאיתנו. אל תקרא איתנו, אלא לתנאו. מה זה לתנאו? מה הרעיון? הוא רוצה לחזור פעם לשעיה. כל הזמן, הגלים באים בגדול, וכולו רוצים לבלוע. מה הרעיון שם? שהם רוצים לחזור, להיות שולטים על אותם מקומות שהם נהיו יבשה, כמו שהיה פעם. אז בשעת רוגזה, אתה רואה את הגלים באים, והשם ישמור, אם היה איזה צונמי פעם שהרג 300,000 איש, השם ירחם. זה קורה כשהקדוש ברוך הוא כועס, ואז הוא עושה ככה, מחה כף פעם אחת, הוא מוריד דמעה על הים, והיא עושה רושם ויוצא צונמי ויכול להרוג, השם ירחם, 300,000 איש כמו שהיה. אז אם כן, כאשר הים בכעס, בזעף, אותם הגלים, סלקאן לשתפה עלמה, להציף את העולם. מה קורה? כשהוא מגיע לשפת הים, מי עוצר אותו? החול. החול. גבול שמת להם. החול. גבול שמת בל יעברון, בל ישובון לכסות הארץ. שלא יחזרו עוד פעם כמו שהיה, כמו שהסברנו. אז אם כן, מי אלה גלי הים? אומות העולם. אומות העולם כשכועסים. רוצים לבוא ולהשמיד הכל. מי עוצר אותם? חול. מי זה החול? ישראל. אנחנו. ישראל. ישראל זה אנחנו. מה רבו מעשיך השם? ישראל הם כחול הים. אומות העולם הם גלי הים. ובאמת, איפה אומות העולם? אם אני עושה סתם ככה, מה שנקרא בלעז, קונוטציה להיום. איפה כל אומות העולם? הנאורים. כשהם שומעים דבר כזה שהם עשו, הרשעים האלה, בשבעה בחודש. אפילו לא עשו גינוי. כשעשו מה שעשו, אז איפה הם? הם היו צריכים לקום, לעשות, לעצור אותם, להילחם נגדם. והכל. אבל מי עוצר אותם? חול הים. מי? ישראל. אז חול הים עוצר את הגלים. ישראל עוצרים את אומות העולם. חול הים אשר לא ימד ולא יספר מרו. זה חול הים. אבל אמרנו, מי זה חול הים? ישראל. ישראל. אז גם ישראל אשר לא ימד ולא יספר מרו. אומר, זה לא מרו בכמות. אם אתה עושה השוואה כזאת, תיקח אופן אחד של החול, נחוס פה עוד. במיליון יש יותר מאשר כל עם ישראל. אלא בורא עולם אומר לנו, למה אני עושה את ההשוואה הזאת לחול הים?
גרגיר אחד פה, גרגיר אחד שם, וגרגיר אחד בצד, ועוד גרגיר שם, יכולים לעשור את הגלים? בטח שלא. אבל כשכל אותו החול מתאסף יחד, כל הגלים למיניהם שבאים, החול הזה עוצר אותם. זה מה שנאמר, ויחן שם ישראל. שם יחיד. ביחד. שהוא אחד, ביחד, כאחד, בלב אחד, שום אומה בעולם לא יכולה. אנחנו נעצור אותנו. אנחנו הכי חזקים. כתוב, יעקב, הבל נחלתו. אם אני לוקח חוט של תפירה כזה, דק, אני עושה לו ככה, מה יקרה? מיד יקרה, במקום. קח 20 ביחד תמודים. אותם חוטים הם. יש בחבל עבה. אותם חוטים. תיקח מהחבל חוט אחד, תעשה לו ככה, יקרה. אבל כשהחבל הזה הוא ביחד עם כל החוטים ששזורים בתוכו יחדיו, אי אפשר. יש אונייה ענקית. היא מגיעה, מוציא את החבל הזה, שם אותו בקשירה שמה, ויכול לעצור את כל האונייה, לא תזוז. יעקב, חבל נחלתו. מה הכוח שלו של יעקב? כשהוא אותו חבל, כמו אותו חבל, לא כחוט ונפרדים, ואחד מושך לפה, אחד מושך לשם, אלא כשהם ביחד, יש מצב שאף אחד לא יוכל עליהם. אז אם כן, אומר הזוהר, ולא יכלין לשלטאה ולשתפה עלמה. אותם הגלים באים, החול עוצר אותם, לא יכולים לשטוף את העולם. לא מצליחים. כגב נדע, ישראל אינון חול עד ימה. כמו ככה, ישראל הם אותו חול הים. וכד שאר אמין, כששאר האומות, דה אינון גלי ימה, שהם הגלים של הים, מראה דה רוגזה, מראה דה דינין קשין, בעל לשלטאה ולשתפה עלמה. באים ורוצים להחריב את העולם. חמן לאו לישראל, כל אומות העולם האלה, שהם הגלים, שהם באים. אומר הזוהר, חמן לאו לישראל, דאינון מתקשרן בחודשה וריחו. רואים אומות העולם שישראל קשורים באבותות ובורי עולם, בקדוש ברוך הוא. בתורה, במצוות, בגילות חסדים, במעשים הטובים. אומר הזוהר, תבין, ויתברו כמיו, ולא יכלין לשלטה בעלמא. אותם אומות העולם שרוצים להחריב את העולם, רואים את ישראל, שהם קשורים בבורי עולם, חוזרים כמו אותם גלים. הם באים, נכון, רוצים לבלוע, אבל אחר כך מה? נעצרים וחוזרים. גבנה אחרה כחול הים, לפי דחולה דיימה לתלחושבנה. למה עוד פעם ישראל הם כחול הים? לפי שחול הים אין לו חשבון. ולקיימה בחושבנה. הוא לא מתקיים בחשבון, כי לא סופרים אותו. אי אפשר. בדידו. לא אשר לא ימד ולא יספר. בדידו. כלומר, שגם לא יכולים למדוד אותו. ופחי ישראל, לתנאו חושבנה, ולקיימים בחושבנה. כך גם ישראל, אין לו חשבון, ולא יוכל להתחיים בחשבון. כל זה בתנאי מה? אהבה, אחווה, שלום, רעות, אחדות, יעקב חבל נחלתו, ויחן שם ישראל נגד ה...